עיקר זה המחשבה. עיקר האדם זה המחשבה. ואני אומר לקוט אמרה חלק א', סימן חוף א', שאיפה שהמחשבה חושבת, שם כל אדם. אדם חושב מהקודש ברוך הוא, רצה קודש ברוך הוא. אדם חושב מתומה ובתומה, שם ישמו. העיקר זה המחשובה. מה זה המחשובה? המחשובה זה הנשמה. כמו שאנחנו אומרים, ולשם ייחוד לפני אלבושס התפילה. הנשומה שבמוחי, הנשמה שבמוח שלי. מה זאת אומרת? מוח מחשובה. מה זה אדם? מה זה אדם? א', זה אלוף של עולם, זה הקודש ברוך הוא, ודם זה הגוף. הגוף זה מלא דם. עכשיו, כשמחברים את האלוף של עולם עם אדם, זה נעשה אדם. אדם צריך תמיד לדעת מי רואה בי הקודש ברוך הוא, מי שומע בי זה הקודש ברוך הוא, מי נושם בי זה הקודש ברוך הוא, מי מדבר בי זה הקודש ברוך הוא, מי הולך בי זה הקודש ברוך הוא. אם הוא חושב ככה, אז הוא נכלל לגמרי באין סוף בקודש ברוך הוא. אבל לצערנו הרב, לכלכנו את המוח מחשבה בהירורים רועם, והירורים רועם מביאים רחמון, זאת אומרת, גם הבריז, ברגע שנפגם הבריז, אז הלב עקום, מלא קושיות וספקס על הקודש ברוך הוא, עד שנפל בכפיר זה פקורסת, ועד שהוא שבו לגמרי, כי אם האדם היה לו אמונה בקודש ברוך הוא, היה תמיד שמח, כי את הקודש ברוך הוא שם שרוי רק שמחה. אויז ועוד לא לבושו, תשחק ליום האחרון, אם האדם מתחזק כל החיים שלו, אז בא יום אחרון שיוצא מזה אלו, הוא צוחק.